אחר צהריים טובים לידידי ישראל גל, עופר, מכובדיי. ככה צחקתי לעצמי בדרך, מביאים אותי לכנס שבא לעודד את ההתחדשות העירונית. לא בטוח שכולם רוצים לשמוע את מה שאמרתי. האמת היא שפתח תקווה זאת עיר מאוד מבוקשת. בעשור האחרון בפתח תקווה בנו יותר מאשר בכל מקום אחר. למעלה מ-1,500 דירות בשנה, הגירה חיובית גדולה, ועיר שמשוועת להתחדשות עירונית. עיר ותיקה, בת 140 שנה, הפכה להיות עיר, כי הוא חוזה כעיר לפני 80 שנה, מרכז ישן, מרכז שזקוק להתחדשות עירונית, שכונות המזרחיות, שכונות חלשות שזקוקות להתחדשות עירונית, והבעיה היא הגדולה שאין לנו סיוע ועזרה מהממשלה בעיקר בנושא הזה, ותכף אני אגע בזה. אבל בכל זאת אני רוצה לומר, קודם כל, למרות עמדתי, ואני אומר את זה בכל רם, אני לא סס לריבוי דירות למגורים, אני לא לאות להגדיל את האוכלוסייה של העיר, אני כן רוצה מסחר, תעסוקה, תעשייה, הייטק, פיננסים. ובכל זאת פורסם רק השבוע העשירייה המובילה של הערים שבהן נבנו דירות בפרויקטים של תמ"א 38, ופתח תקווה מופיע שם במקום טוב באמצע, מבין 10 הערים המובילות בארץ, עם כמעט 1,300 יחידות שנבנו כבר כתוספות דירות בתמ"א 38. זאת אומרת, למרות הבעייתיות, למרות העמדה העקרונית, אנחנו כן מאשרים תמ"א 38. גם פינוי-בינוי אנחנו רוצים לקדם. ולכן אנחנו יחד עם משרד השיכון, קודם כל, יצאנו ומוציאים עכשיו תוכניות מתאר לשתי שכונות, אחת זה לרמת ורבר ואחת זה לאחדות, לפינוי בינוי שכונתי, תוכנית כוללת. ועכשיו אנחנו גם מתחילים לעבוד, ויש פה רבים מפתח תקווה ודאי מכירים, גם על תוכנית לעמישב. עמישב התחילו להתעניין שם משום ש עליית מחירי ערך הקרקעות הביאה לכך שהמכפלים מתחילים להיות יותר נורמליים. אם בהתחלת הדרך ביקשו מאיתנו מכפילים בין 7-9, למשל שם במשאב, ואתם יכולים להבין שזה בלתי אפשרי, היום אנחנו כבר מנסים לנוע בין 4-5. ולכן אנחנו כן רוצים לקדם תוכניות שכאלה, ואנחנו כן בונים תוכניות לשכונות שלמות על מנת שיזמים שיגיעו ידעו מה הם יכולים לבנות, תהיה להם ודאות, ידעו מה הדרישות שלנו, ואנחנו כן היינו מעוניינים לחדש את העיר בצורה הזאת. אבל, ופה מגיע האבל הגדול, קיימת בעייתיות מאוד גדולה. מצד אחד תמ"א 38 זה לא תכנון, תמ"א 38 זה פרויקט נדל"ני. תמ"א 38 ניסו למכור לנו את זה כהגנה מפני רעידות אדמה, מפני טילים. תמ"א 38 זה פרויקט נדל"ני, אלא שאין בו ולא כלום עם תכנון עירוני. בית שעומד בתנאי החוק, אפשר לבנות אותו ללא שום קשר לתכנון המרחבי. פינוי בינוי זה כבר יותר עניין של תכנון, משום שאתה צריך לעשות את התכנון כולו, אבל גם פה שלוקחים רחוב, קטע מרחוב מסוים ובונים אותו מבלי להסתכל על המרחב כולו, אנחנו עושים עוול. עכשיו זה נכון, התושבים רוצים דירות חדשות, בהחלט כן, גם אני, אם הייתה לי דירה ישנה של 40-50 מטר והיו מבטיחים לי דירה חדשה בבניין יפה של 100 מטר, הייתי מאוד שמח ולאות שיבנו את זה. הבעיה היא שאותם תושבים לא חושבים
רגע קדימה, ולא חושבים על מה שיקרה לאחר שהפרויקט הזה יושלם, אם לא תהיה דאגה לצורכי הציבור שלהם. ובפתח תקווה יש מספר פרויקטים קטן שיצא בפינוי בינוי, ואני רוצה להגיד לכם שאחרי השמחה הגדולה של הדיירים שהיו אמורים לקבל שם דירות, אחרי שאישו את הדירות הללו, ואחרי שהיזמים הלכו לדרכם, ונשארו האנשים הללו והאנשים החדשים שנכנסו לדירות, הם ממש לא שמחים. ממש לא. הם לא שמחים כי כשתכננו את הפרויקטים הללו, לא הסתכלו על המרחב הכולל ולא נתנו מענה לצרכים ולמה זה נוגע. אחד, אין בפתח תקווה היום מספיק שטחים חומים לצורכי ציבור. ולכן כאשר בונים פרויקט כזה, ואם פרויקט נאמר שתחילתו ב-100 דירות והוא הופך להיות 400 דירות או יותר, ולזה צריך גני ילדים ובית ספר ומתנס ובית כנסת וגני שעשועים וכביש נורמלי וחניות, ואין מקום. ובתוכניות לא דאגו לזה. ואותו תושב שמגיע לגור באותה דירה וקיבל דירה חדשה, גר בכלוב של זהב, אבל זה כלוב. משום שבבוקר כשהוא קם, הוא לא יכול לצאת משם. ואחר כך כשהילדים צריכים ללכת לגן, והוא צריך להסיע אותם, כי אין גן ליד, כי אין מקום, אבל הוא תקוע בפקק, הוא לא יכול להגיע. ועל זה לא חושבים. והבעיה הכי גדולה, בפתח תקווה לפחות, אבל זה בכל אזור המרכז, זה בעיית התחבורה. ואופר שאל על המאבק שלי, או ציין את זה עם אביגדור יצחקי, אז זה עיקר המאבק. שבא נציג הכי בכיר של ממשלת ישראל שעוסק בבינוי, ואומר, אני צריך לדאוג לדירות, זאת המשימה שממשלת ישראל הטילה עליי, אבל אותי לא מעניין התנאים, לא מעניין אותי שיעמדו בפקקים, מצידי שיקנו שקי שינה וישנו ליד מקומות העבודה, אני לא יכול להסכים ולתת לזה יד. משום שאני דואג לתושבים שצריכים לגור בבתים הללו. זה לא יעלה על הדעת שתושבים לא יוכלו לקבל את השירותים הללו. אז מה צריך לעשות? הרי אנחנו בכל זאת רוצים התחדשות, אנחנו בכל זאת רוצים בנייה חדשה, אז קודם כל אני בא ואומר, אני פונה אל היזמים. כשאתם באים לפחות אלינו, קחו בחשבון שאתם צריכים להציע לא רק את הבינוי של הפרויקט. אנחנו מבחינתנו דורשים שתשבו עם ההנדסה, עם האסטרטגית, תבדקו את הצרכים המקומיים. ואם צריכים גני ילדים או בית ספר אפילו, ויש לכם שטח מספיק גדול, תבואו עם הצעה שמציגה לנו איפה יהיה בית הספר ואיפה יהיו גני הילדים ואיזה שטחים אתם נותנים לחניות ואיזה שטחים אתם נותנים לגנים פתוחים, משום שהראייה שלי בסופו של דבר היא בראייה לדאוג לתושב שיגור שם. אבל אני גם מכוון למדינת ישראל. אני אומר, לא יעלה על הדעת, ואני יושב עם השרים ועם המנכ"לים ועם כל אנשי המקצוע ואני אומר להם, אתם רוצים דירות? בבקשה. אנחנו בפתח תקווה יכולים תיאורטית לבנות בהתחדשות עירונית, תמ"א 38, פינוי בינוי, 50,000 יחידות. בוא נאמר שאנחנו מדברים על 25% של בינוי ומיצוי ריאלי של האפשרות, אנחנו מדברים על כ-15,000 יחידות. אבל אני צריך שתעזרו לי. אתם עושים הסכמי גג? למה אתם לא מסכימים לעשות הסכם גג לעיר? למה אתם מתעקשים רק על הסכם גג שאני אסכים לבינוי בבסיס סירקין? בתמ"א 38 אין לי היטלים, עם מה אני אבנה? עם מה אני אעשה את צורכי הציבור? אנחנו לקחנו עכשיו תוכנית, עשינו תוכנית לשכונת רמת ורבר. עשינו חשבון שבשכונה הזאת, על פי צפי, על פי התוכנית של הפינוי בינוי, בהנחה שאכן הוא יעבור, השכונה תעבור
פינוי בינוי, אנחנו זקוקים ל-300 מיליון שקל לבנייה של צורכי ציבור. עכשיו, אם לא ניקח היטלים או חלק מהם, איך נעשה את זה? מדינת ישראל לא רוצה לעזור. ואם לא נקבל את העזרה, זה יהיה בלתי אפשרי. למרות הרצון שלנו כן לקדם את זה. ודבר נוסף שמדינת ישראל צריכה לעשות וחייבת, זה לתת לנו קרקע משלימה. כי אנחנו באים ואומרים, אי אפשר צפיפות. היום יש פרויקטים שמנסים לשכנע אותנו שנסכים לצפיפות של 60 ו-70 יחידות לדונם. בלתי אפשרי. אם המדינה הייתה באמת רוצה, ואנחנו מוכנים לבנות את היחידות הללו, והייתה נותנת לנו קרקע משלימה בקרקעות המינל, בפעתי העיר, כי אין לנו במרכז העיר, היינו יכולים לפזר את הבנייה, להוריד את הצפיפות, ומצד אחד באמת ליצור סביבה שאפשר לחיות בה, ומן הצד השני היה אפשר באמת לתת למדינה יחידות, היה אפשר להגדיל את ההיצע, כי זאת הבעיה שלנו, חוסר בהיצע דירות. אז בלי העזרה הזאת אנחנו לא נוכל להתקדם. האמת היא שיכלתי להרחיב עוד לדבר הרבה, אבל אני יודע שהערב הזה עוד ארוך, אז אני באמת מזמין אתכם כן לבוא לפתח תקווה, כן להגיע עם תוכניות, אבל אני אומר, אני מבקש, מי שבאמת רוצה לבנות בפתח תקווה, והיום פתח תקווה זאת אולי העיר הכי מבוקשת באזור המרכז, תבואו עם תוכניות שנותנות מענה לצרכים של אותם תושבים שאחר כך יצטרכו לחיות בפרויקטים הללו. אז תודה רבה לכם, שיהיה לכם כינוס מוצלח ומעניין.